אבא נרצח ב-16 ביוני 1933, הוא כבן 34 וכבר באחד התפקידים הרמים ביותר בתנועה הציונית. היסטוריה, יש לו זה ערך להסיר את הלוט מהלחידה הזו. הכרתי את החוקר יהודה הרזי, היכרות קרובה מאוד. והוא מפעם לפעם אפילו סיפר לי על מהלך החקירה ועל הממצאים שלו. ולא בשמי. הרצח הוא סיפור בלשי. האשימו את הערבים, והאשימו את האנגלים, והאשימו את מפאי, והאשימו את הגרמנים. הם האשימו את כולם חוץ מאשר את עצמם.